מקווה לדוג איזה משהו. נראה לי תפסתי משהו. וואי, איזה דק יפה. נראה לי אני אאמץ אותו אליי לאקווריום. רגע, חכי שנייה עם העניין של האימוץ. אם תשחררי אותי חזרה לים, אני מבטיח להגשים לך 3 משאלות. מה, באמת? 3 משאלות? טוב, המשאלה הראשונה שלי היא לעשות ווקבורד בכנרת עם אלוף הארץ. בקשתך תתגשם עכשיו. מה קורה מים? מה את עושה פה? גולשת, אבל אין פה גלים. מה גלים? זה כנרת. בואי לגלוש איתנו. ווקבורד, עזבי אותך גלישת גלים, אין פה שום דבר. מתאים לך? יאללה, בואי. Here comes that sound. איזה אקסטרימי זה היה. טוב, המשאלה השנייה שלי היא לעשות ווקסר. בקשתך תתגשם עכשיו. וואי, איזה כיף היה. טוב, המשאלה השלישית שלי... אני יודעת, להיות דוגמנית בכל העולם. בקשתך תתגשם עכשיו. וואי, היה כזה מטורף לברוח מצלמי הפפראצי. לא חשבתי שזה יהיה כל כך קשה.
אוקיי, אז הקשרתי לך את כל המשאלות. הגיע הזמן שתשחררי אותי חזרה לים. נראה לך מה אני אוותר על דג מדבר? בחיים לא. אבל את הבטחת לי! סתם.